המשנה במסכת אבות, הרי שדיברה על משה קיבל תורה מסיני, שרה ליהושע, כל השושלת. אחר כך דיברה על שמעון הצדיק שהיה משערי כנסת הגדולה. תלמיד שלו היה אנטיגנוס איש סוחו. אנטיגנוס איש סוחו, רבנו ארי כותב שהוא קבור בעיר צפת. כשאתה הולך לעיר צפת, אז איפה תחנת האוטובוס אתה מכיר? או שאתם נוסעים עם טנדר? או שאתה לא נוסע בכלל לצפת. אז בצפת, שמה בצד שמאל, יש רחוב שבמעלה שלו, בהר, שמעל הרחוב, שם יש מערה, קבור שם אנטיגנוס איש סוחו. הוא קיבל משמעון הצדיק. אנטיגנוס איש סוחו, מי היו התלמידים שלו? היו שני כהנים. יוסף בן יוחנן איש צרדה, יוסף בן יועזר איש צרדה, ויוסף בן יוחנן איש ירושלים. יש אומרים שהם היו קרובים, זה יוסף, זה יוסף, זה בן יוחנן, זה בן יועזר, אבל הם היו שניהם, הם למדו תורה בתחילה אצל שמעון הצדיק, קיבלו ממנו. נפטר שמעון הצדיק והם לא השלימו את הלימוד, הלכו ללמוד אצל אנטיגנוס איש סוחו. ולמה? כיוון שתמיד היה בזמנם לא מקבל מרב, אלא אם כן הוא קיבל מהרב שלפניו, עד משה רבנו. הכל היה בעל פה, אז תורה אמיתית הייתה. כך מביא בתוספתא, לא היה בכלל מחלוקות, לא היה שום קושייה, הכל היה תורה ברורה, בהירה וחלקה ומתוקנת. וכמובן לא היה גם חילוקי מנהגים, היה רק מנהג אחד לכולם, ולא היו עושים אגודות אגודות. אז הם יוסף בן יועזר ואיש צרדה, ויוסף בן יוחנן איש ירושלים, אמרו שלושה דברים. יהי ביתך בית ועד לחכמים. זה אני צריך בעזרת השם היום להבין, מה אני צריך לעשות היום שהבית שלי יהיה בית ועד לחכמים. דבר שני, והווה מתאבק בעפר רגליהם של חכמים. גם זה צריך להבין. ודבר שלישי, ויהי ביתך פתוח לרווחה, והווה שותה בצמא את דבריהם. כוונה בצמא, אפילו שאתה שמעת פעם את ההלכה הזאת, תקשיב, כי אין בית מדרש בלי חידוש. ותקשיב כמו אדם שהוא צמא מאוד, לא שתה מים המון זמן, כמו איך במוצאי יום כיפור האדם מרגיש צמא, וגם זה לא בדיוק הדוגמה. נגיד שלושה ימים, כמו שכתוב בתורה, והלכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים, ואם לא נועם, אז איך הוא טעים לו המים שהוא שותה? כך כשילמד תורה יהיה שמח ושותה. התוספתא, יש על המשנה, יש גם משניות, יש ברייתות ויש תוספתא. תוספתא זה פסקי ההלכות שנכתבו על ידי התנאים על מסכת חגיגה. תוספתא שם בפרק ב', אני אקרא לכם את הלשון שלה. אמר רבי יוסי, בתחילה לא הייתה מחלוקת בישראל. כך היה גם בתחילת תקופת המשנה, לא הייתה מחלוקת בישראל. אלא אז איך היו פוסקים הלכה, ואם יש דבר חדש, יוצא לדעת מה ההלכה שלו, איך עושים. למשל היום, סיר טפלון, הוא בא לשאול אותך, איך מכשירים אותו, מועיל הכשרה, לא מועיל הכשרה, מיקרוגל, זה לא היה לפני 50 שנה. מה אני עושה?
אז היה בית דין הגדול בירושלים, כל מקום שכתוב בית דין הגדול, פירושו 71 סנהדרין היו יושבים בלשכת הגזית. בתוך הר הבית היה מקום מיוחד, מכובד, ששם היו יושבים רק 71 סנהדרין, נשיא מכאן ואב בית דין מכאן, והשאר 69 לא היו עושים בית דין שקול, כדי שהם יצטרכו לעשות, יש ויכוח, שיהיה אחרי רבים להטות. ככה התורה אמרה. אז היו יושבים בית דין של 71, ושם היו פוסקים את ההלכות. והיה עוד, ממשיך התוספתא ואומר, והיה שם שאר בית דין של 23 בכל עיר ועיר. זאת אומרת, זה סנהדרין גדולה. עליהם אנחנו אומרים בסליחות, טבור אגן הסהר נע על החסר המזק. מה זה טבור אגן הסהר? על מה הוא מדבר? על? איזה? יש שני סנהדרין כעת ראינו. יש 71. אתה עלית לירח, בסדר, ברחת לי. יש סנהדרין גדולה ויש סנהדרין קטנה, נכון? איפה האקדוח? בוא הנה. פה? הוא עובד? רק הוא שמע, הוא התעורר. אז טבור אגן הסהר, זה אתה צודק, כמו ירח, אבל זה מדובר בית דין של 71. זה היה רק בירושלים. היחיד. בית דין הגדול שהיה בירושלים. נער החסר המזג זה בכל עיר ועיר שהיה בה כמות אנשים מסוימת, כמו שמובן מסכת סנהדרין, היה שם 23 סנהדרין. למה 23? מאיפה יצא המספר? קודם כל זה שליש של 70. כי 23 כפול 70, כפול 3, כמה יוצא? 69. עכשיו, 23, איך למדו רבותינו שצריך 23? כתוב, ושפטו העדה והצילו העדה. עדה שופטת, עדה מצלת. כמה זה עדה? כמו שאמר, עד מתי לא לכם לעדה הרעה היא, חוץ מכם, ואכלה אותם כרגע. ולמדנו העדה עדה, קורח מהמרגלים. מרגלים היו 10, נכון? למה 10 מרגלים? היו 12, יצאו יהושע וכלב, שהם היו צדיקים, ולא היו, לא הוציאו דיבת הארץ רעה, נשארו 10. אז יש לי 10 מול 10. אין בית דין שקול, אף פעם לא ממנים דיינים במספר זוגי. למה? אני צריך להצמיע. ולראות מה הרוב אומר. אז עשו 21. אבל אין ממיתין על פי אחד. לפעמים אתה הורג בן אדם, אם הוא חייב סקילה למשל, הלל שבת במזיד, עם התראה בעדים, צריך להרוג אותו בסקילה. סקילה, איך אני ארוג אותו על פי אחד? אז אני מוסיף עוד 2. עוד אחד לא מספיק, זה 22, עוד פעם שקול, יהיה 11 מול 11, אני עושה 23. ואז כשיש לי 13 אומרים להרוג, 10 אומרים לא להרוג, אז הורגים. והאמת, הגמרא אומרת, זה היה פעם ב-70 שנה עד שהיו עושים, וגם אותם היו קוראים להם סנהדרין קטלנית. אתה פה היום? איזה פרשה קוראים השבוע? פרה. בשלח? פרה? מי זה היה בלק? מאיזה עדה הוא היה? אין דבר, אין שם כזה, לא מצאתי. חיפשתי בכל הרשימה ולא מצאתי. טוב. הזוהר אומר שהוא היה עמלק. כך אומר רבי שמעון, תקשיב טוב.
אומר, בלעם בלק, שניהם עמלקים היו. ואיך ידענו? אומר הזוהר, תוציא בל בל. בל זה היה אלוה של בבל. למה קראו לו בבל? בא בל. והנביא צועק, הנביא ירמיה, קרא בל, קרא סנבו. זה היה אלוהים של בבל. בא בל. היה שם בל. אז בלעם, בל, עם. לקח עין מן מעמלק. בלק, זה דברי הזוהר, לא אני מצאתי את זה. ראיתי את זה בזוהר. בלק, בית, בל, לק. ביחד יוצא עמלק. אז זה היה חצי עמלק הראשון, וחצי התפוח השני לקח בלק. אז הבנת שניהם עמלקים. דיר בלק. אז אם כן, איך שיהיה, אז מי שיציל אותנו מהם, יציל אותנו גם מהחיזבאללה, מהאיראנים. הנה, האיראנים מקבלים מכות כל יום. 15 מתו ביום האחרון. זה בזכות שמאי. הוא מתפלל טוב. השם ישמור אותו. מה? זה הולך ועולה המספר, אל תדאג. הולך ועולה. אז בקיצור הדברים נחזור לענייננו. אז אני צריך 23. והם נקראים על יחסר המזג. מה זה מזג? מזוג, זה אותו דבר. אין שווה בשווה. צריך שיהיה מספר לא זוגי, כדי שאני אוכל להחליט על פי הרוב, אחרי רבים, להטות. זה הדין. אז אם כן, זה היה בדין הגדול, אני חוזר. בדין הגדול של 72, אחד, איפה היו? בלשכת הגזית. זה בתוך הבית. ואחר כך היה בית דין של כל עיר ועיר, היה 23. נוסף לזה, אומרת התוספתא, היו עוד שני בתי דינים שהם היו כל אחד של שלושה, כל אחד שלושה, היו אחד בהר הבית עצמו ואחד בחיל. חיל זה מקום יותר מקודש בהר הבית, קרוב יותר לבניין, לבית של בית המקדש. ואז הגמרא אומרת שם, שאם היה, התוספתא אומרת שאם היה בא איזו שאלה, היו באים אצלם והיו שואלים אותם. והוא היה הולך, היו למשל שניים, ויש ביניהם ויכוח מי חייב למי, כמה חייב, כמה צריך לשלם. אז הולך לבית דין שבעיר שלו, אין לו בית דין בעירו, הולך לבית דין שבמחוז הסמוך. כמו היום, היום למשל עשו באשקלון, כל האזור של אשקלון בתחת בית הדין של אשקלון. באר שבע, כל האזור של באר שבע, בית דין של באר שבע. באילת אותו דבר, וכן אז זה הדרך. אז היה בית דין אזורי של כל אזור ואזור. אז הכל כתוב בתוספתא, והרמב״ם מביא את זה להלכה. עכשיו, אם הייתה שאלה נדירה, זאת אומרת, השאלה, דיר בלק, S.O.S. כן. אז אם הייתה שאלה נדירה שהם לא יודעים אותה, שולחים אותם לבית דין היותר גדול. אבל לא סתם שולחים אותם, כי צריך שזה ששואל, שיהיה חכם. שולחים אותו הוא ומופלה שבא בדין. מה זה מופלה? החכם הכי גדול. זה כמו מופלה של הסנהדרין. ואיפה למדנו? תוספות מקשים. שמעיה ואבטליון, מאיפה הם באו, שמעיה ואבטליון? מאיפה? בנים של מי? מאיפה הבאת את המן, מה שמו? בפורים גמרנו אותו, חלס. תיקה, תיקה. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בני בניו של מי? סנחריב, מה קרה לך?
אתה אוכל זיתים, שיעורי עכבר, שיעורי חתול, כתוב מסכת הוריות, מי שאוכל נהיה שכן. לא אמרתי אתה, אני על ראש הגנב בוער הכובע. אני דיברתי עם מי שאמר לי, זרק לי מילים לא במקום. סנחריב, הבנים שלו, הדר מלך ושר עצר, הם התגיירו, יוצא מהם שמעיה ואבטליון, נכון? רבי עקיבא מאיפה בא? סיסרא, יפה. על ידי שיעל הכתה בראש שלו, במקבת, כתוב, מחליפה סיסרא מחצה ראשו, מחצה וחליפה רקתו, ברכה הכתה אותו, והוציאה את הנשמה של רבי עקיבא, הייתה שבויה אצלו, הוציאה אותה משם. רבי מאיר מאיפה יצא? נירון קיסר, הוא בא להחריב את הבית, ואיך זה היה? הוא שאל ילד. ונתתי נקמתי ואדום ביד עמי ישראל, אמר בעל לכפורי ידי בהו גברה. מה, הקדוש ברוך הוא שלח אותו שעיר לעזאזל, הוא יחריב את המקדש, רך ינקום בו, ברח. קשר את הסוס שלו שם בשער האשפות, ליד איפה המוניות של המרצדסים הישנים שלהם, אתה מכיר אותם, ומניע, עוד מעט הדלק עולה, אתה יודע? ידוע לך שהדלק עולה? אז תקנה מלא עכשיו, תמלא, רק תיזהר שיהיה מאובטח. אז הוא שם קשר וברח. הגמרא אומרת, זה יצא ממנו רבי מאיר. אז תראה איזה צדיקים יצאו מבני בניהם של גרים. מה זה, איך זה קורה ככה? הזוהר הקדוש פרשת משפטים כותב שכל הצדיקים האלה, הנשמות שלהם, היו שבויים בידי החיצונים, תוך הטומאה. והגיע הזמן שהם יצאו משם. ולכן הקדוש ברוך הוא מסובב כל מיני סיבובים, כמו שדיברת מקודם על בלק. בלק, בלק מאיפה בא? מי היה סבא שלו? נראה אם אתה יודע. אתה מתחיל להתקרב, נו עוד, הלאה. יותר למעלה, בשושלת, היה לו לבן, לפני כן. לבן זה יותר נכון, זה בלעם בא מלבן. אבל בלק מאיפה בא? בלק בא מלוט. בלק בא מלוט, הוא יצא משם. בנו, הרי לוט הביא משתי בנותיו, מה הביא משם? שני בנים, אחד קראו לו עמון, אחד קראו לו מואב. אז בלק בן ציפור, מלך מואב, שלח אליי. אז בלק היה משם, וממנו מי יצא אחר כך? איך, איך? אתם בלי עין הרם, משהו היום חריפים מאוד. בחמין היה תבלינים מיוחדים היום, השבת. מה, מה, מה? היה רות המואביה ונעמה העמונית, משם יצא דוד המלך. מלך המשיח יבוא משם. מחכים לו. הכנת החליפה? קנית נעליים, היום ראיתי אותך יוצא מחנות נעליים. כן, אז בקיצור, שומע? אז בלק הוא סבא שלנו, תראה עם מח שמו כמה רשע. הוא אומר, אתה לך ארה לי, מה זה ארה לי? ארה! מח שמו וזכרו. בלעם אומר, אני לא יכול לקלל אותם. אומר, טוב שהוא יקלל אותו, את בלק, שכרן שמהזרע שלו עתידים לבוא דוד וכל הממלכה, כל זרע הממלכה, ואז חלילה, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר. כזה רשע אנטי שונא ישראל היה יותר מנסראללה. נסראללה זה צעצוע לידו, כמו האקדח הזה.
מה אתה אומר? מתי היורצייט שלו? אתה עולה לקבר שלו? מדליקים נרות או... טוב. אז עכשיו, איפה היינו אנחנו? בוא נחזור חזרה. אז בלק ובלעם, נכון? דיברנו עליהם, מספיק. הלאה, איפה היינו עכשיו? שיש מחלוקת בתוך הבית דין. אז הולך המופלא של הסנהדרין. מקשה התוספות, הרי התורה אומרת, צום תשימה לך מלך מקרב אחיך. ולא תשים עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. אז איך שמו את שמעיה ואבטליון, שמעיה היה נשיא ואבטליון היה אב בדין, והם אחים. תרצו התוספות, מופלא שבסנהדרין שני, כשאין בדור גדול כמותם, מותר לשים גם לא מזרע ישראל. הרי זה, איפה יש לנו דבר דומה שמופלא כן מועיל? נו, תנסה למצוא בתנך, תלתי לך רמז. נו. יש לנו בתנך משהו דומה. בנביאים. נו, אני... איך? מה עובדה? עובדה היה נביא, מה אתה רוצה ממנו עכשיו אתה מכניס אותו פה באמצע? מה הזמנת אותו לכאן? אז מה? זה משהו אחר, זה נביא. אני מדבר על מי שיושב בבית דין. דבורה הנביאה, בראבו עליך, אישה, לא יכולה לשפוט, נכון? איך כתוב בפסוק? הוא דבורה, אישה, נביאה, אשת לפידות. היא שופטה את ישראל בעת ההיא. מה זה בעת ההיא? זה בגלל שהתוספות יקשו. איך דבורה היא אישה והיא ישבה בבית דין והיא הייתה שופטת את ישראל, אישה לא יכולה לשפוט. תרצו התוספות בעת ההיא באותו דור, לא היה חכם גדול בדור כמו דבורה הנביאה. לקחו אותה ושמו אותה שופטת של ישראל. כי היא קיבלה הכל איש מאיש ממשה רבנו. תראה איזו חכמה הייתה דבורה הנביאה. זכותה תגן עלינו. ואז היא הצילה את ישראל, עשתה מלחמה, לא סתם. קרבי. שלחה את ברק, נכון? ואחר כך יעל, היא עשתה גמרה את כל העסק, אה? יאללה, שיתחילו כעת בשמיים, יהי רצון הלילה, מטוסים על הבגדד, על איראן, על סוריה. זה הזדמנות עכשיו שיש קורונה. הקוד בעת. כל יום 15 מיליון. בסדר? אז זה היה עם דבורה הנביאה. זה אותו תירוץ, התוספות שם יקשו, איך אישה שופטת, הרי מפורש בגמרא שלו, והרמב״ם פסק שלו, אלא מופלא שאני, זה נקרא מופלא שבסנהדרין. אז אנחנו חוזרים להתחלה. עכשיו, שהייתה שאלה באיזה עיר, נאמר בנס ציונה, הייתה שאלה, ואין לנו תשובה, לא יודעים מה לעשות, אז הבעל דבר שהשואל, הולך יחד עם מופלא שבסנהדרין, נוסע איתו לירושלים, עולה להר הבית, ניגש לשופטים שם, לסנהדרין, מגיש את השאלה. והם דנים בזה. ואז מחליטים, אם כולם מסכימים פה אחד, מצוין. לא פה אחד, עושים הצבעה, הולכים אחרי הרוב. מה שהרוב פוסק, ככה אנחנו עושים. בסדר עד פה? אומר, ומה יהיה אם לא, גם שמה לא יודעים, לא פסקו, אומר, הולך לחל. יש עוד בדין שני, בחל, זה יותר גבוה. ערכאה עוד יותר גבוהה, והם היו פוסקים את ההלכה.
עכשיו נחזור ליוסף בן יועזר ויוסף בן יוחנן. בתחילה הם למדו, זכו ללמוד תורה מפיו של שמעון הצדיק, אבל הם היו עדיין צעירים ולא הספיקו ללמוד הכל. נפטר שמעון הצדיק, ואז בא מילא את מקומו אנטיגנוס איש סוחו. שים לב, בהתחלה זה היה אחד, כמו משה, יהושע, זקנים, נביאים, והנביאים, הרמב״ם מביא אותם אחד אחד. מי נתן למי, עמוס קיבל מישעיה, למי עמוס לימד, וכן על זה הדרך, עד אחרון הנביאים מלאכי. אחרי זה היה, בא שמעון הצדיק, אומר הרמב״ם, אחרון לנביאים וראשון לתנאים. הוא היה בתקופת התפר בין תקופת הנביאים לבין תקופת התנאים. אז הוא לימד תורה, הוא לימד תורה את אנטיגנוס איסוכו. הם סיימו אצל שמעון הצדיק, נפטר, אז הלכו אצל אנטיגנוס ולמדו אצלו. והם היו כהנים. מה הם כתבו? נראה אם אתה זוכר מה הם חיברו, איזה חיבור מעניין. את? נו, נו, מי יודע? מי? את? איך כתב ירמיה? אני ירמיה כהן אנטותי, ראשי תיבות איך. מה הם כתבו? לא תנך. מה הם כתבו? דבר שאנחנו מתרגשים שקוראים אותו. בואי נה, אתה אם לא תפסיק לראות כל רגע סתם ככה, אז אני, יש לי נשק שמשתק. יש לי אקדח טויזר פה. תיזהר, אם הוא יוצא, אז אני משתיק אותך לאיזה שלושה שבועות. זורק לי מילים. לא. סדר העבודה של יום הכיפורים. אנחנו קוראים את זה ביום הכיפורים. אתה כוננת עולם מראש. קראת תבל ועצרת. אחר כך בשורך העולם. מתאר שמה איך ברא את אדם הראשון. ואחר כך נזנח מעדן, ואחר כך קרא את נוח, כל הסדר. אחרי זה איך את אברהם אבינו בחר, מאברהם יצא יצחק ויעקב, מיעקב יצא שבט לוי, וממנו מאמרם יצאו משה ואהרון, כל הסדר שם, סדר העבודה. ושמח שתידיו עליו והתוודע, וכך היה אומר, אנא השם, מזכיר שם המפורש, חטאתי עוויתי פשעתי לפניך, אני וביתי, אנא בשם כפר נא לחטאים ולעוונות אל הפשעים. מי כתב את כל זה? שניהם. הם היו כהנים, והם בעצמם שימשו בבית המקדש. אז הם חיברו סדר העבודה, שאנחנו קוראים ביום הכיפורים. זה הסדר שהם סידרו וקיבלו אותו משמעון הצדיק. עכשיו בואו נחזור למה שהם אמרו. מי ביתך בית ועד לחכמים? מה זה בית ועד לחכמים? זאת אומרת מקום מיועד שתמיד שחכמים מתאספים, או שיש להם איזה חידוש, או שחכם לפעמים רוצה לשמוע מה השני אומר, ומה השלישי סובר, ומה הרביעי מקשה, ומה החמישי מתרץ. אז יש לו איזה כתובת, איזה בית של איזה גביר, של איזה אדם חשוב, שהוא ייחד את הבית שלו, בנה בית ואמר מי שיש לו כל מבקש השם יבוא לשם. כמו שעשה משה רבנו עם אוהל מועד, נכון? כמו תאמר ישיבת פורת יוסף שהקימו אותה בעיר העתיקה. הקימו ישיבה, אז בשנת תרפד, שכל מי, זה עוד מעט יש 100 שנה, שכל מי שיש לו איזו שאלה, הולך לשם אצל החכמים, או יושב שם, שומע תורה. ככה הסדר, כך כותב רבי אברהם עדס עליו השלום, שהיה מנהג בירושלים, הוא מביא את מה שכתב השבט מוסר, שהמנהג העתיק הקדום מה היה בארצות המזרח, תשמע טוב, כל בתי הכנסת של הספרדים, היום באיזה שעה קמת, אני לא רוצה לזה, תגלה לי אחר כך בסוד,
אפשר פי שאני יודע מתי קמת. לא משנה. אז היו קמים ב-12, אחד בלילה, כולם. והיו מתאספים בבתי כנסת, גם פה בירושלים, בבתי הכנסת של השכונה, בוחרים, היו מתאספים. את הכנסת אחד היה שם חכם מלמד גמרא. מחצות הלילה עד זמן תפילת שחרית. את הכנסת שני חכם מלמד הלכות. את הכנסת שלישי חכם אומר בירושלים פרשת השבוע, נביאים, כתובים, משלי, איוב, כדי שיהיו בקיאים ויודעים את פירוש הפסוקים. את הכנסת שלישית, הלכות, כל פסקי ההלכות שיש בבית יוסף ועוד ועוד ועוד. את הכנסת רביעי היו לומדים זוהר, נכון? בוילה, דוידוף. את הכנסת שישית היו לומדים שם כל מיני ספרי מוסר על הסדר. ככה היה, אז כך כותב גם רבי אליהו האיתמרי, לפני 400 שנה הוא היה, 350, 400, כותב שככה היה המנהג בכל ארצות המזרח. וכך היו גם הבעלי בתים, העובדים, היו בקיאים בתורה, בכל התורה כולה. ואי אפשר, שם חכם שבא לדרוש, הוא לא יכול להמציא דברים או לטעות, הם ישר ימצאו את הטעות שלו. זה היה סיפור, לא פשוט. ככה היה. אז היו בקיאים בכל. היו לומדים את כל התורה כולה, ולומדים אותה ושומעים אותה. עכשיו, אומר, איזה בית ועד לחכמים מקום מיועד. והיה שם גם איזה מטעם החכם, השמה של הרב, היה יודע, האיש הזה צריך ללמוד שולחן ערוך. לוקח אותו לבית הכנסת שלומדים שולחן ערוך. האיש הזה צריך ללמוד גמרא, יודע שולחן ערוך, לוקח אותו למקום שלומדים גמרא. האיש הזה צריך ללמוד תלמוד ירושלמי. האיש הזה צריך מדרשים, הוא לא יכול ללמוד גמרא, אז צריך מדרש. האיש הזה צריך מוסר, וכן על זה הדרך. וככה היו כל אנשי הערים והכפרים שמסביב, היו בקיאים בתורה. היו לומדים, וזה משהו הפלא ופלא, ככה היה. אז זה אומר, היא ביתך, בית ועד החכמים. ומה זה, למה אמר ביתך? ומה היה בונה בית הכנסת על חשבונו? זה היה בית שלו כאילו, ואז כל התורה שהיו לומדים זה בזכותו. שהוא היה מקים בית הכנסת, ושם יושבים ולומדים תורה. אז מכאן ראינו מה זה המעלה של אי ביתך בית ועד לחכמים. ואז הוא היה זוכה ושומע תורה גם. על ידי, לפעמים החכמים מדברים דברים עמוקים. אני לא מבין במה הם מדברים. כל מיני סוגיות שאני לא מבין אותם, לא מכיר אותם. והם ביניהם, הם יודעים את הכל, והם ביניהם מתווכחים. אז לפחות אני אקלוט קצת. והגמרא אומרת, משל לאדם, שהוא, נגיד, לא יודע מה לעשות, אין לו זה, הולך, מה עושה? הולך לחנות של בשם, איפה מוכרים בשמים. נכנס לבשם, קולט מהריח. כשהוא יוצא משם, אז כולם מריחים איזה ריח טוב יש לך, מה זה? הוא אומר, אני הייתי בחנות של בשם, בשם מוכר בשמים. אז אותו דבר, מי שנכנס לבית מדרש, איפה שיש חכמים, אז הוא קולט, מוכרח שהוא קולט מהתורה שלהם ומהקדושה ומכל מה שצריך. זה המעלה שהיה שם. אז זה בית ועד של תורה, על התורה. אחר כך אמר, מה הוא אמר עוד? ויהי ביתך פתוח לרווחה. נכון? מה זה ביתך פתוח לרווחה? אז הרב מדרש שמואל חילק את זה לשלושה דברים. רבן גמליאל אומר, מה שלושה דברים העולם עומד? על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. אז על התורה זה ביתך בית ועד לחכמים. אחר כך ויהיה מר פתוח לרווחה, זה כנגד מה שאמר שגמילות חסדים. למה? ביתך פתוח לרווחה,
יבוא מי שרעב, מי שצמא, רוצה לאכול, או משהו קל רוצה לאכול, רוצה לאכול פירות, רוצה לאכול ירקות, הוא רוצה בשר, הוא רוצה דגים, בא לבית שלך, פדל, אומר לו, מה אתה רוצה? הנה, יש טבח, יכין לך מלצר, יכין לך אוכל. ואז הוא אוכל. אז זה גמילות חסדים. ואיפה על העבודה? יש רק עבודה, זה שאמר למעלה. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלא, תהיו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. זאת אומרת, יעבוד לשם שמיים. כשאנחנו אומרים לשם ייחוד, מה אומרים בלשם ייחוד? שהרי לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. זה שאומר בלשם ייחוד כך, כל יער המקומו בשלום. עכשיו, מי היה יוסף בן יועזר? נספר עליו. הגמרא, או יותר נכון, המדרש בתהילים. לא, לא פה, לא פה, אסור פה. לא מרשים. לא מרשים! לא שומע. אז הוא אומר, תזוזו הצידה. כן, תשמור מרחק, תשמור זה, כדאי, זה טוב לכולנו. אחר כך הוא אומר, במדרש תהילים, איפה יש עוד, זהו, אתה זוכר מישהו שחזר בתשובה ברגע האחרון, איך קראו לו? איך? מישהו שחזר בתשובה ברגע האחרון. מפורסם. נו נו. מישהו מפורסם שחזר בתשובה ברגע האחרון לפני מותו. יקום איש צררות. יקום איש צררות היה רשע, ובסוף, ומה עשה אחר כך? היה עוד צעיר לימים, והוא הלך והשתמד, קיבל עליו את דת הנצרות, לא פחות או לא יותר, התנצר. והמלך כל כך שמח, ולמה הוא שמח? הוא היה איש חשוב. הוא היה בן אחיו של יוסף בן יועזר, איש צרדה. והמלך נתן לו מתנה סוס, ולא סתם סוס, סוס גדול כמו שיש לזאתי המשוגע, אתה מכיר אותה? המלכה אליזבת, מכיר אותה? יש לה סוסים. אז הוא נתן לו סוס, והוא היה רוכב עליו, והולך בדרך, ותהלוכה שלמה הולכים לפניו ולאחריו. ובדרך הגמרא אומרת, או יותר נכון המדרש בתהילים, אומר שבדיוק תפסו את יוסף בן יועזר, דוד שלו, אח אביו של יקום איש צררות. והוא היה מובילים אותו לתלייה. והיו נוהגים, כשמובילים יהודי לתלייה, תראה איזה אכזרים, לוקחים את הצלב ומרכיבים אותו עליו ומוליכים אותו עם הצלב כדי לצלוב אותו בשערי העיר. אז בדרך נפגשו בצומת דרכים, הוא ובן אחי יקום איש צררות. ויקום איש צררות, תראה איזה אכזר היה בהתחלה, הוא אומר לדוד שלו, תראה איזה סוס נתן לי האדון שלי, ואיזה סוס נתן לך האדון שלך.
אז יוסף בן יועזר לא התבלבל, הוא היה רגוע, הוא אמר לו, ומה לעוברי רצונו בעולם הזה? כך אתה שעובר על רצון השם והשתמדת והחלפת את הדת שלך ובגדת בקדוש ברוך הוא, קיבלת סוס כזה יפה ומשובח, אני שאני עושה את רצונו בעולם הבא על אחת כמה וכמה. הכך אמר לו, וגם אני יכול להגיד לך הפוך, ומה לעושה רצונו בעולם הזה? כך תראה, אפילו שהוא עושה את רצון השם, מי עושה בן יועזר, תראה, מוליכים אותו לתליה, צולבים אותו, לעוברי רצונו בעולם הבא על אחת כמה וכמה. נכנסו הדברים בליבו כארס של אחנאי, כמו סם המוות של נחש, ומיד ברח, קפץ מהסוס וברח, ואף אחד לא ידע לאן, הוא היה יודע לרוץ טוב, והגיע לאיזה אזור מנותק לגמרי, והמדרש אומר, הוא בנה לו שם סוכה ותקע חרב חדה ברצפה, בקרקע, ולקח גל אבנים גדול ושם מכל הצדדים, והביא אחרי זה ותלה, עשה גג וחבל תלוי למעלה, ואחר כך לקח עוד כל מיני סמרטוטים בגזי צמר, חומר שבוער, חומר בערה, והלך ותלה את עצמו בחבל וחיכה. עכשיו הוא לא מיד נחנק ונופל, זה לוקח, צריך איזו פעולה שזה יקרה, הוא הדליק את האש, הוא בעצמו הדליק את האש, אז התחיל להיות שריפה, השריפה גרמה שהאבנים התחילו ליפול עליו, נהיה לו סקילה, ואז החבל ירד והתקרח צריף סביב צברו וחנק אותו, ועדיין לא היה וידו הריקה עד שהוא נפל על החרב, בו גם הרג, הסקילה, הסקילה, מוליכים אותו להריגה, הוא ראה כבר ברוח הקודש מה קרה עם בן אחיו, והוא אמר, כדמני זה בכמה רגעים לגן עדן, יש קונה עולמו בשעה אחת. אז אפילו שהוא עשה עוונות כאלה גדולות, תאר לך, ברגע האחרון הוא חזר בתשובה, והנה הכל בסדר. שואל רבנו הארי, רגע, מה קרה פה? מה קרה פה? הלו, הלו, האיש הזה, בואי נא, אתה, בסדר, הוא התעורר, כן, אז זה, כי אתה מסתיר לי את ה, אין דבר, שב, שב. אז הוא שואל רבנו הארי, מה קרה פה? איך יכול להיות? תקום מצרורות, עשה כל כך הרבה עוונות. אז ברגע האחרון הולך ועושה את הארבע מיתות בדין, נכנס ישר לגן עדן. מה הולך פה? איך זה מסתדר? אז הוא אומר, תשמע, אל תשאל שאלות הרבה. הכל זה בתוכנית של הקדוש ברוך הוא. יקום מצרורות, היה גלגול של איזה צדיק אחד גדול. מי זה היה הצדיק הזה? יוחנן, כהן גדול, ששימש בכהונה בבית המקדש 80 שנה. 80 שנה. נכנס לפני ולפנים לבית קודש הקודשים, ועובד את השם. ואז היה הצדוקים אל הקראים, עשו שמות בעם ישראל, ובסוף גרמו לו שהוא הפך להיות צדוקי בשנה האחרונה לחייו, היה ב-120, בשנה האחרונה לחייו הוא הפך להיות צדוקי, באמת. עכשיו בא למעלה, אמרו, מה יהיה איתו? צריך לקחת אותו לגיהנם. אבל 80 שנה האיש היה כהן גדול, לימד תורה את ישראל, איפה השכר שלו? אמרו, נביא אותו בגלגול
שלחו אותו בגלגול, כיוון שהוא מת רשע. כשהוא מת הוא היה רשע, הוא כפר. אז הוא נולד רשע, יקום איש צרורות. ובסוף ימיו חזר בתשובה, זה משקל נגד למה שהיה עם יוחנן כהן גדול. ועכשיו הוא זכה לקנות עולמו בשעה עולמו שהיה לו כבר לפני כן. הוא חסך בבנק של הקדוש ברוך הוא למעלה. 80 שנה ששיבש מכונה, קיבל אותם וקנה עולמו ויושב בגן עדן. סתרת נפלאות השם יתברך, לכן אנחנו רואים דברים ואנחנו תמהים ולא יודעים מאיפה ומאימתי, ואז על ידי הפירושים האלה אנחנו מבינים. עוד יש בגמרא במגילה דף כף א', הגמרא שמה במסכת מגילה כותבת לנו שבזמן רבן גמליאל, עד זמן רבן גמליאל, היו עומדים ושומעים תורה מהרב. הרב היה מדבר לפחות 8 שעות עד 12 שעות רצופות. בלי רמקול, בלי כלום, והיה להם כוחות. והאנשים היה להם כוח, היו עומדים. משמת רבן גמליאל, אז ירדה חולשה לעולם, ואז חכמים התירו לתלמידים לשבת, כי אי אפשר לעמוד, לא יכלו לעמוד 12 שעות, אז התירו לשבת. אז הוא אומר, איך זה? זה פה היה לפני רבן גמליאל, נכון? המשנה הזאת, זה בתחילה תקופת התנאים. יוסף בן יועזר ויוסף בן יוחנן, איש צרדה, איש ירושלים, יוסף בן יוחנן איש ירושלים, אז זה היה לפני כן. אז עדיין לא ירדה חולשה לעולם. איך הוא אומר? והווה מתאבק בעפר רגליהם של חכמי ישראל. אז הוא אומר, לא, הכוונה שהרב היה עומד על כיסא והתלמידים היו עומדים על הארץ. היו עומדים. אז הם עומדים, שם לא היה מרצפות. למה? בתי המדרש שלהם היו גדולים, ואיפה היו? בשדות. לא היו לומדים בתוך העיר, בעיר אי אפשר ללמוד. יש רכבת, יש הפגנות, יש חדשות, יש כל רגע נכנסים, יוצאים. מה? אז לומדים, היו לומדים בשדות, רחוק מהעיר. אז היו לומדים, ושם הכל עפר. לכן היו עומדים, והווה מתאבק בעפר רגליהם של תלמידי חכמים. דבר שלישי, מה הוא אמר? נו, מה הוא אמר? והווה שותה בצמא את דבריהם. חכה, אני צריך לשתות משהו. אז מה זה בצמא? אלא כמו אפילו ששמעת את החידוש הזה פעם, והיית כבר בפרשה הזאת, ואתה יודע אותה מצוין עם כל המדרשים והפירושים, תשמע, כי בטח יהיה משהו חדש. כמו אדם שהוא צמא, אז הוא לא, הוא מבקש קריסטל, הביאו לו טמפו. ביקש טמפו, הביאו לו תה. אז הוא אומר, לא משנה, עכשיו אני צמא, אני אשתה מה שיש. ביקש מים קרים קרים, הביאו לו מים פושרים. שותה, מי שצמד, שותה הכל. אז גם כאן, תורה, מה שיש, אתה לא מקשיב ואתה אחר כך שואל, דיר בלק, אני סימנתי אותך היום. אז הוא אומר, הווה שותה בצמא את דבריהם, כמו אדם צמא שמה שהוא מוצא, הוא שותה. ועוד, רק כותב התוספות יום טוב. תוספות יום טוב סובר, שהגרסה לא בצמא, אלא כצמא, במקום בית כף. ואם אתה עושה כף, ושותה כצמא את דבריהם. אפילו שאתה מכיר את הסוגיה הזאת, אתה מכיר את ההלכה הזאת, אתה תשמע את זה כעת כמו אדם שהוא צמא למים, 3 ימים לא בא מים לפיו, איך הוא משתוקק
ונהנה מהמים, כך אתה תהיה גם כן שותה כצמא את דבריהם. אלה דברי הרב תוספות יום טוב עליו השלום. המאירי, עליו השלום, כותב המאירי, איך קראו למאירי? משה, מה היה שמו? במאיר? מאיפה המצאת לו שם? רבי מנחם המעילי. אתה תמיד תיכנס לתוך המשפט, תקפוץ, ככה אתה. מכיר אותך, כן. מסכן היה המורה שלך בכיתה ד'. אז המאירי כותב שהוא היה רבי מאיר המעילי, הוא היה בתקופת הרמב"ן והרשב"א, באותה תקופה פחות או יותר. אז הוא כותב, תדע שחובה על כל תשמע איזה מילים. והווה מתאבק באפר רגליהם, חובה על כל אדם מישראל להיות דבק בחכמים. אתה שומע? לא להתחבר עם אנשים טיפשים, לא להתחבר עם עמי הארץ, לא לשבת בחמרה, לא ללכת לכל מיני שטויות והבלים, אלא איפה לשבת, איפה שיש חכמים, ותדבק בהם. שכן ככה אמרה הגמרא על הפסוק, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. את אדוני אלוהיך תירא, ואותו תעבוד, ובו תדבק, בשמו תשבע. מקשה הגמרא, איך אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא? הלא כתוב בתורה, כי אדוני אלוהיך אש אוכלה הוא אל קנה. הוא אש, איך אנחנו יכולים לדבק באש? נשרף. וזה לא אש שלנו, זה פי מיליון. הגמרא אומרת, כן, אפשר להידבק. דבק בחכמים שיש להם תורה, תדבק בהם, ואז אתה תהיה גדול ותהיה דבוק בקדוש ברוך הוא. ואני אספר לך סיפור, כי היית ילד טוב היום. היה רבי משולם איגרא עליו השלום. במשולם איגרא היה לפני איזה 200 שנה, והיה ידוע בסטניסלב הוא היה. והיה גאון חריף מאוד מאוד מאוד. כתב כמה ספרים. אז הוא עליו השלום, הוא היה על גבול, סטניסלב זה על גבול פולניה רוסיה. על הגבול. תמיד היה שם מלחמות, פעם פולין כבשה, פעם רוסיה הייתה כובשת, ואז היה בתוך פולין, תחום הטריטוריה של פולין. אז רבי משולם איגרא עליו השלום היה גדול מאוד בתורה, שהיה בגיל 9 כבר התפרסם בכל האזור שיש איזה ילד פלא. היום ילד פלא זה אחד שיודע לשיר, אז מגדלים אותו אלה הטיפשים, המטופשים, המשועממים למיניהם, תחנות הרדיו, וזה ענק חרדיות, ואתרים, לא עליכם, כי בא ישראל דרך האתרים, שם הצילנו, שמור ויציל. אז ילד פלא זה אחד שיודע תורה בעל פה וזוכר הכל וחריף, יודע לענות לך תשובות ישר. אז זה היה רבי משולם איגרא עליו השלום, שהגיע לגיל לא פחות ולא יותר, לגיל 13, עשה בר מצווה, אז דיברו עליו שידוך עם איזה איש יקר מאוד, תמיד חכם, אבל היה עשיר גדול יותר, עסק במסחר, קראו לו רב שמואל ביק. שמעת עליו? אז תשמע היום. רב שמואל ביק היה הנשיא של כל הקהילה בעיר, והייתה לו איזה בת חכמה מאוד וגם נראית טוב, אז הרסו אותם, אבל הוא עשה תנאי. הוא אמר לרב שמואל ביק, תראה, אני לוקח את הבת שלך בתנאי שאני יושב לומד תורה ולא יהיה לי הפרעות. אתה רגיל ללכת לטייל, נוסע, אני יודע, כל חודש יש חופשה, כמה ימים, יותר חופשות יש מאשר
ימי עבודה. ואחר כך טיולים, הולכים לחתונות, הולכים לשמחות, וכל היום אני יושב, לומד תורה, על מנת כן, אבל לא בסדר. נוסף לכל זה, אמר לו רב שמואל ביק, 20 שנה אתה גר אצלי בבית, נותן לך דירה נפרדת, יהיה לך פרטיות, אני מפרנס אותך. וכתבו וחתמו. בסדר. נגמר. הבת שאלו אותה, את מסכימה? אמרה, כן, זה בחור יקר, ילד פלא, גאון גדול. התחתנה איתו. התחתנה איתו, והנה, אחרי חודשיים, חודש, משעמם לי, היא אומרת לו, מגרדת לו בראש, פעם נכנסה אליו, הוא לומד בגמרא מסכן, משעמם לי, תבוא נטייל, בוא נלך לחוצות, בוא נלך יש יריד, בוא נלך יש, מה יש שמה? כל מיני, השם ישמור. עכשיו התחילו נסיעות לים, לים, הולכים להצלות בים. אז טוב, אז הוא אומר לה, אבל אני לומד תורה. אמרה, מה לא מעניין אותי, אני רוצה לטייל, אני לא יכולה. אני השתגעתי פה כבר, חודש, חודשיים מהחתונה. קיצור, חוזר ונשנה הדבר, פעם אחרי פעם, רואה זה לא עסק. הלך להמיב, אמר לו, תראה, אנחנו חתמנו חוזה. אמר לו, אבל מה אני אעשה, אני לא יכול עליה. ואמא שלה גם עכשיו באה, גם היא על הראש שלי. אז גם הבת וגם האמא. מה אני אעשה? והוא לא היה אדם תקיף, אז התחיל לזה. בקיצור, היא לא הסכימה בשום פנים ואופן, אמר, לא, אין בעיה. לקח אותה לבית דין, נתן לה גט גירושין, ושלח אותה לבית אביה. והוא הלך, המשיך לחיות, ללמוד תורה בבית שלו, בית הוריו, והיה לומד תורה. ובאמת, אחרי שנתיים, אפילו פחות, כך קראתי, מצא אותו איזה תלמיד חכם אחד גדול, נתן לו את ביתו לאישה, התחתן, ואחר כך הקים דור ישרים מבורך, והיה גדול בתורה, והלך והצליח. עכשיו, מה קרה בינתיים? היה איזה ויכוח גדול בין חכמי ישראל בכמה מקומות. אחרי 5 שנים מאז שהוא גירש את אשתו הראשונה. והוויכוח היה לא פחות או יותר בבית הדין של ברלין. גרמניה אז הייתה מדינה מרכזית באירופה, היא הייתה מחברת בין אירופה המזרחית לאירופה המערבית, ושם היה ערי מסחר ועסקים, והיה ויכוח גדול באיזה הלכה, כל החכמים התווכחו ביניהם. ומי היה ראש הרבנים שם? הגאון רבי ישעיה פיק. מפורסם, הוא חיבר כמה חיבורים על הש"ס ובהלכה. רבי משולם איגרא היה בגיל 15. ישר ישב 3 לילות, התעמק בסוגיה וכתב תשובה מנומקת לשאלה ושלח אותה איזה 10-12 דפים צפופים. שלח אותה לרבי ישעיה פיק. ישעיה פיק קבל איגרת, וואי, הוא קורא שם איזה חוכמה, איזה עוצמה, הביא שמה כמה סוגיות מהש"ס, למעלה מ-30 מקומות, מראה מקומות, כמה סוגיות מהרמב״ם, כמה דברי הראש, דברי המאירי, דברי הרמב״ן, הרשב"א, ועוד ועוד, וטחן את כולם זה בזה, וכתב מסקנה. עבר על זה רבי ישעיה פיק, אמר זה אמת לאמיתה, זה תורה מסיני. מה היה בדיוק באותו יום? אותו יום הגיע חמיב לשעבר, איך קראו לו? שמואל ביק. שמואל ביק היה שם. אז הוא שומע את רבי ישעיה אומר, תשמע, רבי ישעיה פיק אומר, זה ביק וזה פיק. אז הוא אומר, רבי ישעיה פיק, אומר לו, תשמע, זה גאון גדול. אומר, מי זה? אומר, הנה, הוא חתום פה. מסתכל חתימה, משולם איגרא. וואלה, בואי נה, זה החתן שלי. היה לשעבר. בגיל 15, כתב כזה,
התעלף במקום. למה רבי שעפיק אמר מובטחני בו שהוא יהיה גדול הדור? זה מהר העירו אותו, הביאו רופא, טיפלו בו. מה קרה? אומר, זה היה חתן שלו לשעבר והוא הפסיד אותו. אומר, מגיע לך ומגיע לך, הפסדת כזה תלמיד חכם גדול, והווה מתאבק באפר רגליהם. כתוב, מה אתה, מה יצא מזה, מטיולים ומכל מיני שטויות של הבנות? צריכים לדעת, העיקר זה תורה. ואז התחרט, אבל כבר היה מאוחר, נזכר מאוחר, מה לעשות? אומר, לכן ידע האדם הכתובת בית המדרש. איך כתב רבי משה אלמוזנינו עליו השלום, יש לו פירוש מרכבת המשנה על פרקי אבות, כותב, תדע שאתה צריך להיות איפה ביתך, בית ועד לחכמים. אומר, אין לו בית, מה יעשה? הבית שלו קטן, איפה אני אביא חכמים? אז אומר, בסדר, אין בעיה, לך לבית המדרש. וכל היום, כל שעה פנויה בבית המדרש, עד כדי כך שמי שיחפש אותך, איפה אתה? בבית המדרש. יבוא לשם, ימצא אותך שם. כמו שהיה בזמן שהקימו את ישיבת פורת יוסף, סיפרתי לכם בהתחלה, השם עשו בחוכמה, המייסדים של הישיבה, בנו שם איזה 20 דירות, לא פחות או יותר, לתלמידי חכמים שלומדים בישיבה, שהם יגורו שם. היה שם, ביניהם היה הגאון רבי עובדיה עדיה, זכר צדיק לברכה, בעל שו"ת יסכיל עבדי. היה גאון גדול, דיין מפורסם, הוא היה לו דירה שם. היה הגאון רבי יעקב קצין, שמעתם עליו? היה רב של ניו יורק, של כל זה, הוא הקים את ניו יורק מהאפר, עלה בשנת תפרש צדי ב', הלך לניו יורק בשליחות של הרב יעקב מאיר, הם התאהבו בו מאוד, הפצירו בו, לא הסכים. אחרי שנה ראו שהמצב שם, היהדות מאוד לא טובה, הזמינו אותו חזרה, ואז הוא הקים מהאפר את הקהילה היהודית שם בניו יורק, ועבד איתם עשרות רבות בשנים. הרבנו, גם רבי שאול קצין, נפטר לפני איזה שנתיים, שלוש, פה בארץ, הביאו אותו לארץ. אז הוא רבי יעקב קצין נולד פה בארץ, ירושלים, וגדל ולמד תורה, ולמד הרבה תורת הקבלה, ועשה. אז הוא היה גר שם גם, בישיבת פורת יוסף. וכן על זה הדרך, היה רבי אפרים כהן, היה שם יושב, זה אומר, והווה מתאבק באפר רגליהם, יהיה ביתך בית ועד החכמים. אז אם אין לו בית, מה יעשה? לך תגור ותשב ליד בית המדרש, וכולם שיחפשו אותך ידעו איפה אתה? בבית המדרש, בן גדול, בן קטן, ואז יהיה מעלתו גדולה מאוד. אותו הדבר אומר, והווה מתאבק, תעזור לתלמידי החכמים. ואני אסיים ברשות הרב בעוד סיפור קטן. רבי אברהם אנטבי עליו השלום היה לפני 150 שנה הרב של כל חלב, הרם צובה, הוא היה שם מנהיג את כל הקהילה. יום אחד ראה בבית הכנסת יהודי שהוא מכיר אותו, תמיד חכם צנוע, והיה בוכה, כל הזמן בוכה. שאל אותו, מה יש לך? מה לא הרב, מה אני אגיד לך? אני בצער גדול, מה יש? אומר, לפני פסח הייתי הבית מת ליפול, אמרתי צריך לשפץ את הדירה שלא ייפול הגג. אז הבאתי פועלים, תקנו ושילמתי להם, לא היה לי כסף, עכשיו היה צריך גם לעשות פסח. מה עשיתי? הלכתי להביא כסף מאיזה עשיר אחד, מעשירי העיר. ואמרתי לו, עוד חודש אני אשלם לך. נתתי לו קומפיאלה, אתה יודע מה זה קומפיאלה? שטר. נתתי לו שטר, וחתמתי עם עדים. עכשיו הגיע הזמן הפירעון, אין לשלם. מה אני עושה? אני לא יודע. והיום בצער, תראה, אנשים היה אכפת להם. פעם היה מוסריות, אדם שחייב כסף, היה כואב לו. אמר, מה אני עושה? קיצור הדברים, מה עשה רבי אברהם אנטבי? הלך לבית הדין, ראה שאין אנשים שם, אמר להם, אני הולך פה לאיזה מקום ואני חוזר.
לאן הלך? לבית של העשיר הזה. הלך לביתו של העשיר בהפתעה. נכנס אצלו הביתה. ראה אותו העשיר, קם. וואי, אתה, מי זה? גדול הדור, זה היה גדול הרבנים בחלב. רבי אברהם אנטבי. אמר, מה רבה זכיתי? גדול הדור, אתה אברהם אבינו, באת אליי הביתה. אמר לו, טוב, בסדר, אני רוצה לשבת, אפשר לשבת? כן, מה שהרב רוצה, קפה, תה, אני אביא לך אוכל, יש לנו מעדנים. אומר, לא רוצה לאכול כלום, אני לא באתי פה לבקר אותך. ישב שם. אמר לו, הרב, אתה לא יודע כמה אני שמח שבאת. אמר לו, מה קרה? אתה כמו כל העשירים, אוהבים להגזים מגזמות. אמר לו, לא הרב, זה אני מדבר ברצינות. אתה יודע, שווה לי היום מיליון דולר הביקור שלך אצלי בבית. אמר לו, מיליון דולר? אפילו 100 דולר זה לא, אתה לא תשלם. אמר לו, הרב, אני משלם, אני מוכן הכל. אמר לו, אתה מוכן הכל? בסדר. יש העני הזה, קוראים לו כך וכך, הלוות לו כסף, והוא אין לו לשלם. אין לו. ויש לו ילדים קטנים בבית, אין לו מה לפרנס אותם. אמר הרב, אז מה, הרב בא בשבילו? אמר, כן. ראיתי אותו בצער ובוכה. מיד הלך, הוציא מהכספת את השטר, נתן את זה לרב וקרא את זה לכל הקראים, אמר, אני מוחן לו ואני נותן לו עוד מתנה, כסף, בחשיש, שיהיה לו לחיות עד פסח הבא. וכן היה. זה אומר לכן, צריך לכבד חכמים וגם להתאבק בעפר רגליהם. השם יזכה אותנו לקיים רצונו כרצונו ולעובדו בלבב שלם.